איזה מקודש לכל, ערב טוב, מהשמחה הזו של ונהפוך הוא קריאת המגילה. אנחנו חוזרים פה לכל, לענייני החול והחול וכל מה שקשור בזה. אז ערב טוב לכם שאתם מצטרפים אלינו אחרי קריאת המגילה, לצופים של ערוץ 20. 26 ימים לבחירות, לכנסת ה-24, לימור דרשן סמימיאן איתנו. ערב טוב. איתמר פליישמן, אורח היום בחצי הראשון שלנו, יש לו עוד דברים לעשות, גיל ביילין, ערב טוב, נתאל בנדל, עיתון הארץ, ערב טוב. 26 ימים לבחירות ואנחנו נמצאים באין בחירות. ממש אין בחירות, אני לא זוכר תקופה כזו, לפחות בשלוש מערכות הבחירות האחרונות, ואנחנו ננסה לדון היום למה זה ואיך זה קורה, ולמה פתאום יש קרב בין בנט לסער בימין לכאורה, והאם זה ימין, וכמה זה לא ימין, ושוב יפתסם מרנה על ראש שמחתנו, עדיין אין החלטה במסגרת הזו, מצעים, נתאל בנדל, איראן, יש לנו היום מגוון של נושאים, נקווה שנעמוד, כל אחד והכותרת שלו, נתחיל איתך לימור. טוב, אני אגיד בקצרה, נרחיב את זה אחר כך, מצד הבלוקים, בלוק הימין חוזר לדעתי דווקא מסיבות אחרות כדי להראות שימינה לא קשורה לבלוק הזה, בלוק שר ימינה, שר מחזר אחרי ימינה, מנסה להקים איתם בלוק כנראה לאחר הבחירות, ובלוק, בלוק מאוד מוזר, לפיד הרשימה המשותפת, מחבק את הרשימה המשותפת, את הזועביז, ותכף נבין וואו, גם למה. וואו, כמה הסדר בבלוקים, אנחנו נצטרך פה ממש אדריכלות, נתאל הסיפור שלך השבוע, מה אתה רוצה למקד אותו? תראה, אין בחירות, גם אין כל כך מצעים למפלגות, דבר שיש להצטער עליו, אבל בכל זאת, שתי מפלגות, ימינה, למה ללפיד אמרו, יש מצע 200 עמודים, שלחו לי אותו, כן, לא קיבלתי עדיין, זה בדואר, אבל זה כמו המצע של פייגלין בזמנו. ובכל זאת, שתי מפלגות כן מפרסמות, ימינה והציונות הדתית, והגולת הכותר שלהם זה שוק חופשי, ובתוך השוק החופשי הזה של סמוטריץ', אתה רואה שהוא מתכוון לבטל בבעיה, תקשיבו טוב, הרווקות המאוחרת. המדינה תטפל בבעיית הרווקות, אם מישהו פה צריך את הטיפול הזה, סמוטריץ' ידאג לו. כן, אגב, איך זה יהיה? יחלקו נקודות ברחבי הארץ, יחלקו בני זוג עם צ'ולנט, אנחנו נראה איך זה, איך הוא מתכוון לעשות את זה, וגם ימינה, אלון דודי. תשאיר משהו למערכת, אתה רוצה צ'ונט לחלק להם, זה חילקנו בחיסונים. כן, או כנף, לא יודע, נראה. מה, כן? כן, כן. לימור, נראה לך ככה למצוא בן זוג עם צ'וט? לא, נראה לי שנתאל נתפס את התפל ולא לעיקר. אז אנחנו נרחיב על זה. מה בציונות הדתית רק במשפט? אני אומר, בימינה אותו דבר, נפגש אלון דודי והילד שקד עם ועד עובדי פניציה, ואומרים, אנחנו נבטל את היבוא מטורקיה כדי להקל עליכם. וואו, חברים, הולך להיות לכם כאב ראש גדול. נתאל הולך לעשות לכם סדר במצעים. גיל. לכם יש מצע בכלל? אני לא יודע, קמפיין, היום ראיתי סרטון ראשון, לדעת גיל ומעמד מספר 10 ברשימת העבודה לכנסת, ככה ככה, יכול להיות ריאלי, אני עוד לא בטוח. מי יודע מה יהיה. מי יודע מה יהיה, ו... תראה, הימים האלה מזכירים לי את הימים של 77, חודש לפני הבחירות. מה זה מזכירים לך? אתה היית שם? תתפלא, אני הייתי ילד קטן מאוד, אבל אני הייתי שם, כן. אני בגיל 5 נכנסתי למפלגת העבודה, הייתי הולך עם אבא שלי. הייתי שם בבחירות ב-77, הייתי ילד ממש ממש קטן, אבל אני אפילו זוכר, אני זוכר את התחושה, אני לא הבנתי אז בדיוק, אבל אני זוכר את התחושה. זה מזכיר לי גם את הימים של 84 במסדרונות של מפלגת השלטון אז, בבית ז'בוטינסקי, וזה גם מזכיר לי את הכאוס שהיה לפני 92, זאת אומרת, הימים האלה שמצד אחד זה רעש מטורף, ומצד שני זה שקט מוחלט, זה ימים לפני שקורים דברים, זה ימים לפני שקורים מהפכים. אתה חוזה מהפך, כאילו? מהפך... אני לא חוזה, כי אני לא נביא. ברגע שאתה זוכר את 77, אתה רואה את... הימים האלה מזכירים לי. תשמע, יש את הסדרה עכשיו, ימי בגין, זה שלושה פרקים בכאן, ראיתי את זה השבוע בלילות. ופתאום רואים בגין, כאילו מתגעגעים, וכמה טוב היה, ואיזה מנהיגות. תשמע, לפני הבחירות הכל התפרק לו, כלכלה, ביטחון, הכל היה שם מפורק. אני זוכר גם את בחירות מועד א', העיתונות הישראלית עשתה פה כאוס מוחלט, מי שזוכר, היה כמעט פה אובדן דרך, אבל מאוד מעניין מה שאתה אומר, איתמר.
א', אני לא מבין מה סמוטריץ' על הרווקות המאוחרת ולא על הגירושין המוקדמים, שזה נראה לי יותר חמור. כל אחד והבעיות שלו. כן, בדיוק. יש לי כמו בעיה חמורה קצת יותר אפילו. אגב, אני גם באמת פעם לקחתי לדייט בחורה לבני ברק לאכול צ'ונט. עד היום אני מושג למה היא לא רוצה להמשיך. רציני. אבל לא, הכותרת שלי השבוע, כל פעם שנותנים לי פה במה לדבר, זאת הכותרת. צאו החוצה להתחסן. עברנו ביום יומיים האחרונים, 50% מאוכלוסיית המדינה מחוסנת כרגע במנה ראשונה. 90% נמנע 50% מחוסנים. לכו להתחסן, זה הסיכוי הכי טוב שלנו לצאת מזה, ובאמת אין סיבה שלא. זה המסר שאני תמיד שמח. הכותרת שלי היא בהמשך לדברים שלך, היא מה שאומר ראש הממשלה לבועז ביסמוט ואמנון לורד, לרעיון שמתפרסם מחר, שאני האמת מאוד מאוד קמה לזה, זה שיהיה אפשר לחסן את הילדים. בני 12 פלוס. בני 12 פלוס, ושכבר זה יכול לקרות בתקופה הקרובה. האמת, אני מאוד מוטרד. הייתי מוכן לסגור את הילדים שלי לעוד חודש, מה שאנחנו שומעים השבוע על עלייה בממדי התחלואה בקרב ילדים, ושיש ילדים, נדמה לי 38 כבר נמצאים במצב קשה, בבתי חולים, מאוד מאוד מטריד אותי, והאור בקצה המנהרה הזה מאותת לי שיש כיוון, אבל עדיין הבעלה בעיניי גדולה. נתחיל, ניכנס אל תוך העניינים שלנו. לימור, בואי נוביל, אנחנו מדברים על מצד הבלוקים, אבל תנסי לפרק את בעיקר את הבלוק הזה, את בלוק הימין שאת מדברת עליו, ואל מול הבלוק הפייק ימין, אם נקרא לו. כן. הפייק ימין, שר בנט, כך אני מתייחס אליו. תראה, אני אגיד בקצרה על בלוק הימין, בלוק הימין שחוזר בעצם החתימה המחודשת בין ש"ס, יהדות התורה וסמוטריץ' מול הליכוד, זאת לא באמת המטרה. המטרה היא לסמן למצביעים שימינה כבר לא נמצאת בבלוק הזה. אז זה חוזר עם וריאציה, הייתי אומרת, עם טוויסט. סוכן, לא? חוזר עם טוויסט לסמן לציבור, ימינה, תדעו, היא לא חלק מבלוק הימין. אולי תצרף, אולי לא תצרף למשלת ימין, חלק מבלוק הימין היא לא. הסיפור השני זה סיפור של סער ובנט. סער מנסה בעצם החנפנות שלו וההתרצות שלו להגיד, כן, שהוא לא הכפיש לכאורה את בנט, בעצם הוא מתכנן אחרי הבחירות, ככל הנראה, להגיד לבנט, בוא נלך ביחד למסע ומתן, כבלוק אחד. נמקסם את הסיכויים שלנו בין אם הוא לפיד או בין אם הוא נתניהו, וזה שוב פעם חוזר לסיפור שזה עלול לטרפד ממשלת ימין, כי סער כמובן לא יישב בממשלת נתניהו, כפי שהוא לא אמר. לא מסוכן כל הסיפור הזה של למקד את נפתלי בנט ואת ימינה, להוציא אותם אל מול, אל מחוץ למחנה הזה של בלוק הימין, זה עלייה וקוץ בה. נכון, אני מסכימה איתך, ולכן אני אומרת, יש סיפור השלישי פה, ואתה צריך להסתכל על כל התמונה, זה יאיר לפיד. יאיר לפיד לא סתם מחבק את המשותפת, הרי זה תמוע בהתחשב כל מה שהוא עשה במורכות. יאיר לפיד ויש עתיד, בעיניי זה דבר מדהים, זה לא רק יאיר לפיד, זה פתאום גם כל המפלגה שלו, מאורנה ברביבאי, ועד כאלה ש... הזועבי, זה המושג שיאיר לפיד טבע, הזועבי, פתאום זה לא בעייתי בכלל. עכשיו, למה? הוא רוצה לסמן בעצם, גם הוא, לנפתלי בנט, תראה, אם לא תיכנס לממשלה שלי, אני אקים ממשלה עם המשותפת. כלומר, לנסות ולעשות פה איזושהי משוואה, המשותפת תצא, ימינה תיכנס והכל בסדר. כל זה אומר לנו דבר אחד, אם רוצים שתקום פה בסוף ממשלת ימין, בוודאות, צריך לדעת היטב מי נמצא ומי לא נמצא בגוש. גיל, הנה, לימור מקרבת את אותו סיפור שאתה מדבר עליו, שאולי מהפך בבחירות הקרובות, אני לא רואה את זה דרך אגב, אני... לפי מה שאני רואה, אנחנו רחוקים משם, אבל התמונה שאתה ציירת זה גם משאלת לב, בוא נודה, בתור אחד שמועמד ברשימה. כמובן. אתה יודע, אני תמיד סיפרתי, הייתי מנכ״ל הפיס, תמיד זה שקונה את כרטיס הפיס, בטוח שעד עת ההגרלה הוא יהיה מיליונר, הוא כבר מחלק את הכל, את כל השלל, אבל מגיע הגרלה והוא מפסיד, זה טוב להיות שם. אבל בוא נראה את... חודש לפני הבחירות אסור להיות בטוחים בכלום, לאף אחד אגב אסור להיות. נכון, אבל בוא תלך רגע אחד אל תוך אותו בלוק, דווקא הייתי רוצה שתתייחס לבלוק השלישי שמדברת עליו לימור, הבלוק של יאיר לפיד והמשותפת. גם אתם שם בעצם. אם יאיר לפיד שם, אז קל וחומר, אתם ומרץ. תשמע, מי שדיבר על זה הרבה מאוד רק לפני חודש, אבל במונחים שלנו זה נראה המון זמן. נצח. נצח.
זה הנתניהו. נתניהו עם, עם רם, נתניהו עם המשותפת, עם כל המהלך ש... בהבדל שמיים בארץ, הוא דיבר עם ערבי ישראל. השותפות עם אזרחי... עם אזרחי ערבי ישראל, ובוודאי... אמרה את זה גם אמילי מואטי, וחוזרים על זה שוב ושוב במפלגה שלך, וכדאי שנסביר את זה לציבור את האמת. רגע, אבל בוא ניתן לו להסביר. לא, לא, אתם... אז שוב, האמירה הזאת היא אמירה נורא גזענית, כי המחשבה שלכם שערבי ישראל יכולים להצביע רק למפלגה ערבית. הם לא יכולים חלילה להזדהות עם מפלגה ציונית. הקריאה היא לערבי ישראל לבוא ולהצביע למפלגה ציונית, לא לעשות איתם שותפות עם הרשימה המשותפת. יש הבדל בין המשותפת לבין ערביי ישראל, לבין הקריאה להם להצביע למפלגות ציוניות, דרך אגב, גם העבודה וגם ש"ס וגם... החיבוק של נתניהו. בניקוד החיבוק שלכם לתפיסה. רגע, בוא ניתן לו. מצטלם דווקא עם המחוסן המיליון או השני מיליון. נכון, נכון. במקום שהוא בדרך כלל לא היה דורך שם, והוא אפילו התפלש שיש שם המון אנשים. כולל 15 מיליארד לחברה ערבית, זה, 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 כל הסיפור הזה, זה בגלל שהוא יפה? לא... הוא סיפור יפה מאוד. ואתה נכנס... אבל הוא היה, הוא, הוא, היה, הוא, הוא, הוא היה הראשון לפני כל הדיבורים האחרים. זאת אומרת, דווקא זה שנתניהו פתח את הדלת לערביי ישראל, פתח את הדלת ורצה להרחיב גם את הקואליציה שלו... 21 מיליארד שקלים שלו. שהוא נתן בתקופת כהונתו, זה לא שעכשיו הוא פתח את הדלת, ארבעה הסכמי שלום, ארבעה הסכמי שלום. אבל איתמר, מה, איך אתה נכנס פה לתוך הבלוקים? כי אני, יש לי הערה שאני רוצה שנתאל לדבר עליה תכף, על עניין בלוק הימין, מאיזושהי נקודה שאני חושב שאפשר לחבר אותה לנתאל. לא, אני מבחינתי הדבר שהכי תופס לי את העין עד עכשיו, זה שאנחנו לא רואים אמירה נחרצת, לא של שר ולא של בנט נגד לפיד בכל הסיפור הזה של המשותפת. אתה לא שומע אותם תוקפים אותו יותר מדי, אתה לא שומע אותם אומרים שזה דבר מתונף, שלא יהיה ולא יקרה בשום קונסטלציה, והם לא חלק מהדבר הזה. מה שמעלה את החשד, אני לא יודע אם יש תאום בין כל הצדדים שם, אבל מעלה את החשד שהם יודעים פחות או יותר אחד מה שני עושה. בוא נגיד לך, איתמה, כן? יש תאום. אז עד רבה ועד רבה. זה אני אקח כפרשן יודעים... פוליטי, אגיד לך, יש תאום. כן, מה שלימור אמרה הוא נכון, אבל המסר זה לא מסר לבנט. אוקיי, המסר הוא כאילו מסר לציבור. בנט רוצה לצאת, האוזר והאנדל של אחרי נכון, הסבב הקודם. נכון. אני הצלתי, אם זה לא אני, אז זה היה פה ממשלה של הפיד והמשותפת וכו' וכו'. כי בנט לא יכול ללכת עם הגוש הזה, גם בלי המשותפת. מה שינון מגל קורא גוש בנט אבתיסאם. כל הזמן. זה לא, הוא יכול לעשות את זה טכנית, אבל הקריירה הפוליטית שלו תיגמר שנייה אחרי זה. והוא צריך איזשהו אליבי, ויאיר לפיד בעצם מסתדר לו את האליבי, איך הוא יורד מהעץ, וכאילו הצלתי את המדינה מהאיום של משותפת. בעיניי, זה לא רק מוזר, זה בטח לא ימני, זה לא מוסרי, וצריך לשים קו אדום מול המשותפת, זה לא קורה. אז אני אקח אתכם תכף גיל, לך גיל ולנטל, למה שהתחילה לימור בהתחלה להגיד, ואני אוסיף משהו שבעיניי הוא אותו בלוק שעליו את מדברת. בעצם ההבדלים בין ימין ושמאל במדינת ישראל, מה שקוראים ימין ושמאל, יש להם מרכיב מאוד חשוב במשילות המשפטית. בוא נגיד שהצד השמרני, מהחרדים ועד הליכוד, נוקט בגישה מאוד מאוד ברורה היום כלפי מה שנקרא מערכת הפקידות בישראל, הפרדת הרשויות, בית המשפט העליון, היחס לבית המשפט העליון, בחירת שופטים, היחס ליועץ המשפטי לממשלה, ויכול להיות, יכול להיות שבעניין הזה, איילת שקד, שהיא גורם מרכזי בימינה, היא בעצם תוליך את נפתלי בנט אל הצד השמאלי של המפה הפוליטית, כי בוא נשים על השולחן, איילת שקד במשרד המשפטים עשתה את הדברים, בוא נגיד, הכי לא נכונים מצד התפיסה השמרנית, ימנית, של מדינת ישראל. אני אענה לך על זה. נגיד ואני הולך איתך, ואיילת שקד לא הייתה מספיק, מה שהיית רוצה שתהיה. מי כן? אתה אומר, הליכוד הוא שמרן משפטים. איפה ראית את זה עד עכשיו? אז מרגע שנפתח משפט נתניהו... דרך אגב, זה... פתאום אנחנו נגד היום הבש, ופתאום... זה אבן הבוחן. לא, לא, רגע, זה אבן הבוחן. אתם נכשלו בבוחן הזה. הם לא נכשלו, נכשלו בענק. אבל היה עשר שנים לא הייתה... כן, על הליכוד נכשל. עשר שנים לא היה 91 לימין, לא. עשר שנים לא היה 91 לימין. לימור, אני לא קונה את זה, אני לא קונה את זה, הליכוד לא רצה, הליכוד פחד. ומי שהיה שר המשפטים, הייתה שרת המשפטים, אלה שקר. תראה, בוא נגיד ככה שלזכותם של החרדים במשך שנים רבות, אומר את זה גפני בצורה ברורה, הוא אמר את זה לאהרון ברק, אני מעולם לא קיבלתי סעד ממכם. בסדר, זה... אבל החרדים נרדפו
במילים רבות, אם אפשר לשים גרשיים, אז ירדפו. ערים חרדיות, עתרו לבג"ץ, כן, אבל את הצד, הם ידעו מה התוצאה תמיד שם. אני הולך איתך רגע לצד הפוליטי, אני מבקר כמובן את נתניהו, את העשר שנים שהוא לא טיפל כלום, אבל זה בעצם החלוקה בישראל היום, החמרנים ללכאורה ליברליים, בין יש עתיד ליאיר לפיד, לבין בנט, לבין גדעון סער, לבין מפלגת העבודה, זו אותה תמיכה בממשלת הפקידות ובמערכת המשפטית. אני לא יודע, מכיוון שאני לא יודע איפה עובר אותו קו שמפריד בין הגושים. כלומר, אתה... בחירת שופטים, פסקת התגברות. לא, בסדר, מי אותה מפלגה שהיא מאתגרת את מערכת המשפט היום? מי אותה מפלגה? הליכוד, סמוטריץ'. הליכוד, סמוטריץ'. סמוטריץ' בוודאות, סמוטריץ' ושמחה רוטמן, עשו תוכנית מהימין. בטח הרשת החדש של שמחה רוטמן. השר אוחנה, בוא נגיד כמסמן. יריב לוין, כיושב ראש כנסת. מה יריב לוין עשה עד היום? יריב לוין. בוא נגיד, הוא רוצה את הכוח. זאת אומרת שכל הסיפור זה פוליטי, נכון? זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, בהחלט. זה המשפט. זה רק פוליטי, כמו שאתה קורא לזה, מפלגת צלח הדין. מפלגת צלח הדין ומפלגת הלורדים. זה שתי מפלגות. אז אם אתה אומר כזה דבר, אם אתה אומר כזה דבר, אנחנו אומרים שבלי משילות לא יקרה כאן שום דבר. אתה דמות, אתה סמכות, אז בעצם, מה זה אומר על הציבור? אז אולי אנחנו בעצם צריכים לפתוח את כל שערי בתי הכלא ולשחרר את כולם. תראה, אני יכול להגיד לך, א', שלו היה סיפור רות דוד, ואנחנו יודעים שהילד שקד, מנעה בגלל פנייה של שי ניצן. ניצן שכנע אותה. שכנע אותה, היא אמרה את זה ברעיון אצלי, בגלי צהל. שכנע אותה לא להקים ועדת חקירה על פרשת רות דוד. רות דוד, אם פרשת רות דוד, לפי מה שידוע, הייתה יוצאת, יכול להיות שאמות הסיפים של מדינת ישראל ושערי בתי הכלא, יכול להיות שהיו נפתחים. אנחנו מכירים את הסיפור, אבל... זה עדיין מאוד מוזר, כי קודם כל מנדלבליט הוא מינוי של נתניהו שאפילו נלחם עליו. מה זה קשור? הוא אחד שתפסו אותו בגרונו, אחזו אותו בגרונו ותפרו לו תיק. זאת הייתה מלחמה גדולה של נתניהו לשים אותו שם. אני לא מבין מה זה חשוב מהמינויים. אנחנו מודדים כל מערכת במדינה דמוקרטית לפי הביצועים שלה. והמערכת הזאת היא לא רק מתנהגת כמו מפלגה פוליטית, שזה כמובן בלתי נסבל, אבל היא מפרה כל חוק, כל כלל, כל נועל שקשור לחקירות פליליות, בטח שנבחרי הציבור. רק השבוע ראינו את בית המשפט, בעצם אומר שהפרקליטות הפר חוק יסוד בחקירה של ראש ממשלה. אבל אני מסכים איתך, זה לא רק ראש ממשלה, מתאמרים פה באזרחים, יש פה חילוטים שהם יוצאים מפרופורציה לחלוטין, הורסים את השם שלהם ואת המוניטין שלהם, גורים אותם בבוא. ומי המפלגה שמטפלת בזה? אף אחד, אתה לא, אוקיי. לא תשכנע. אז, אבל אז גם יעקב אמר, גם אני אומר, שזה בעצם אחד הסיפורים המרכזיים, שאולי בגללו גם מרדימים את מערכת הבחירות. אבל אף אחד לא מספר אותו. לא, מה אתה שואל אותי, מי צריך להיות שר משפטים? לא מספרים אותו? מי חרט על דגלו את האירועים האלה? לא, סמוטריץ', סמוטריץ' במשרד המשפטים, מבחינתי. אני חושב אוחנה ויריב לוין, השר אוחנה ויריב לוין, יושב-ראש הכנסת. אמיר אוחנה, יריב לוין לפני, וסמוטריץ', עכשיו יחד עם שמחה רוטמן, הם ארבעה אנשים שזה תמיד היה על דגלם. יריב לוין עשה, אגב, החקיקה שהוא הביא לכנסת נפלה בגלל בני בגין וגדעון סער. את מי יריב לוין מינה? גם בתוך יריב לוין לא היה שר המשפטים, כשאמיר אוחנה היה שר המשפטים, לא נתנו לו למנות שום דבר, שכחנו מה היה פה? תראה, יכול להיות שהם יפסידו, בוא נשים, יכול להיות שהליכוד יפסיד את הבחירות שלו, יכול להיות שזה חלק מההירדמות, אבל אם הדגל הזה, דגל המשילות המשפטית, שבעיניי הוא הדגל המאחד בין ימינה לבין גדעון סער, גדעון סער, אנחנו יודעים, המערכות יחסים שלו, רוח דינה זילבר, שורה על המפלגה שלו, אני מכיר אותם עוד ממי אגודת הסטודנטים. למה? גדעון סער חוקק יותר חוקים, נקרא לזה שנותנים לכיוונים השמרנים. גדעון סער התמחה אצל עדנה ארבל. כמו השינוי יותר מנתניהו. גדעון סער התמחה אצל עדנה ארבל. גדעון סער דאג למינויה של דינה זילבר. גדעון סער במשך שנים הוא בתוך המערכת של מערכת המשפט, בצד הזה של המשילות. אנחנו תמיד, תראה כמה אנשים, ואתה כמסקר, ואני פונה לך, גיל, ליצמן עם תיק פתוח, דרי עם תיק פתוח, דוד ביטן עם תיק פתוח, חיים כץ עם תיק פתוח, מערכות שלמות, אני לא יודע אם ב-24 למרץ נגלה עוד כמה שהתיקים שלהם פתוחים, אולי במפלגת העבודה לא יקרה להם, כי שם הם בצד הנכון של המפה. תשמע, אני פותח את ישראל היום, שזה עיתון שאני קורא אותו, שאני מעריך אותו, עיתון
יש ימים שהוא הכי נפוץ במדינה, אנשים מכובדים מאוד כותבים שם, אתה, גם אבא שלי כותב שם. אבא שלך כותב את אחד הטורים המרתקים בו? באמת? כן, אז הנה, אז הוא צופה בנו עכשיו ושמע אותך. ואני רואה מאמר שלך, שאתה כותב שזה טור דעה, אבל עוד פעם, בגלל שאתה כזו דמות וכזאת סמכות, אז אני לא יודע, אני רואה שם שאתה כותב שלמשל מנדלבליט והצוות שלו לא קוראים כל ראייה, עם כל ראייה. או אתה ממשיך שם, אתה אומר שהם מייצרים פרשיות אין מאין. או המאפיה מבית מדרשו של מנדלבליט. עכשיו, אני חושב, בן אדם יושב, פותח עיתון וקורא עיתון. אני עומד מאחורי, אני דרך אגב עומד מאחורי כל מילה. פנו אליי דרך אגב מהפרקליטות. מהפרקליטות. אם הייתי חושב שאתה מאסס, לא הייתי... עם כל הזה שאני דמות, אני רק אגיד משפט אחד. אני מאוד מפחד. בתקופה האחרונה, בכל מה שאני כותב, בכל מה שאני... המערכת הזו היא מערכת מאוד חזקה. אם מותר לי להגיד בשידור, אני מאוד מפחד מהמערכת הזו. אני עושה את זה בחיל ורעדה. וכשהם פנו אליי שבוע מהפרקליטות, ודיברו איתי על המאמר הזה שאתה דיברת, אמרתי להם הכל אמת. אני מוכן לעמוד אחרי כל מילה. משנה לפרקליט המדינה דיבר איתי. אמרתי לו, אני מוכן ללכת איתך על כל אחד, וגם סיימתי ואמרתי לו, עכשיו אני מפחד יותר, אבל הכל אמת. אז כל מה שאמרת, אני יכול לעמוד מאחרי זה. 100%, אני לא מאשים בזה. אני רק אומר שיש פה דה-לגיטימציה למערכת שלמה, ש... אפור. דה-לגיטימציה. אפור, משנים שאין דיבור. האנשים האלה שיכולים לכלוא אזרחים, לקחת להם את הכסף. גם לא יעשו חיסונים וירקדו ברחובות בפורים. גיל, יש דבר מאוד חשוב באמון. זה אוקיי, הסיפור. אמון, זה הסיפור. אמון זה לא דבר... ואחת לך ממשלה תופנות בגלל זה. אמון זה חברים, לא דבר שאתה נותן. חברים, קחו אביר, אתה לא עוזב אותנו. לא, לא, אתה לא עוזב אותנו, כי אנחנו ממשיכים את השידור הזה. יש לנו פרסומות. ותן לי משפט לפני שאני אראה. בבקשה, הרבה משפטים ואתה נשאר. אמון זה לא דבר שמקבלים. אמון זה דבר שאתה מרוויח. ומערכת, אתה ציינת בדברים של ברדוגו, לדוגמה, מנדלבליט שולט בפרטים, איך הוא לא ידע שהביאו אזרחית חפה מפשע ועשו לה תרגיל שעד היום אף אחד לא שילם עליו, בכל מדינה דמוקרטית האנשים האלה היו מפוטרים ועומדים לדין. מערכת מפיוזית, איך לוקחים מעיתונאית, בניגוד לכל חוק, הקלטות שהשיגה שלא כחוק, נותנים לחסינות כדי להפיל את מי שהוא יריב של... של פרקליט המדינה, שי ניצן. אני יכול להמשיך עוד. זה המינויים של ביבי, מה אני אעשה? זה לא אנחנו. לא קשור, זה לא קשור למינויים, זה למערכת. אתה מגן עליהם כל חייך? אם מערכת מסוימת יכולה, אין ביקורת יותר, ביקורת מתה. לא, תגיד את זה אתה, אז אם זה ביבי, תגיד את זה עליך אתה. חברים, אנחנו יוצאים לפרנס את עצמנו, שנוכל להיות בפרנסה, ואתה תישאר איתנו רק לרעיון הזה. אחרי זה פרסומות וחוזרים. עזרנו אליכם, ואיך אומרים, אירופה לוחצת להתחיל את המסע ומתן עם איראן. זהו, זה מה שבוער באירופה. בארצות הברית 500,000 מתו מהקורונה, מבצע חיסונים, אירופה סגורה עד יוני, וזהו, איראן על ראש שמחתם. בואו נראה, נפתח בדברים שאומר השבוע ראש הממשלה בטקס הזיכרון ביהודה א' באדר בתל חי. ערב חג פורים, אני אומר למבקשי נפשנו, איראן וגרורותיה במזרח התיכון. לפני 2,500 שנה ניסה צורר פרסי אחר להשמיד את העם היהודי, וכשם שהוא נכשל אז תיכשלו אתם היום. לא נאפשר למשטר הקיצוני והתוקפני שלכם להתחמש בנשק גרעיני. לא עשינו את מסע הדורות של אלפי שנים, חזרה לארץ ישראל, כדי לאפשר למשטר ההזוי של האייטולות לסיים את סיפור התקומה של העם היהודי. איננו תולים את יהבנו בשום הסכם עם משטר קיצוני כמו שלכם. כבר ראינו את טבעם של הסכמים עם משטרים קיצוניים כמו שלכם, במאה החולפת וגם במאה הזאת עם ממשלת צפון קוריאה. עם הסכם או בלי הסכם, אנחנו נעשה הכל כדי שלא תתחמשו בנשק גרעיני. לאיפה זה הולך? לימור, את ילידת טהרן, נכון? כן, אכן. וואלה. ועלית לארץ מתי?
עליתי לארץ בסוף 78, אז כן. סוף 78. עוד לפני המהפכה, עוד בסוף תקופת השעה, אבל... מה הוא רוצה, חמינאי? תראה, הסיפור פה הוא די מדהים, ולי יש דז'וו למה שקורה לפני הסכם הגרעין, אבל הרבה לפני הסכם הגרעין. אז רק בקצרה, איראן הציבה אולטימטום, כן? תקשיבו ליוצרות פה. היפוך היוצרות. כן, איראן הציבה אולטימטום לארצות הברית ולאירופה, שאם לא מסירים באופן מיידי את כל הסנקציות, בלי משא ומתן על מחוות כאלה ואחרות. כל הסנקציות, היא חוזרת להשאיר אורניום ב-60%, ואכן האולטימטום פקע, ואכן היא עושה את זה. בוא נגיד ככה, כשאיראן אומרת שהיא תעשיר אורניום ב-60%, ב-20%, נכון. אנחנו דרכנו את המערכת. נכון. אתם זוכרים שישראל הייתה לפני... 5% לפני הסכם הגרעין, עוד אין. דרכו כן. את המערכת, ברק הזה כן. שר ביטחון, כן. ליברמן נדמה לי שר חוץ, אבל הייתה פה קבוצה די גדולה, אשכנזי, דגן. גנץ אחר כך, היו כמה גלגולים שטרפדו. שבעצם עצרו את זה, אבל בואו, לפני שאנחנו נוגעים בצד הישראלי, שמעון פרס זכרו לברכה, שאולי היה מונע, מנעת הגדול. אבל מילה מה שקורה, אז ב-2012, עוד לפני שרוחני בכלל עולה לשלטון, כי אמרו שהיה שינוי באיראן, רוחני עלה ומתון, צריך לצאת ולתת איתו. ב-2012, כשאובמה נכנס לקדנציה השנייה, הוא כבר שולח את מי? את ג'ק סליבן, שימו לב, אותו בן אדם שהיום נמצא בתפקיד, שולח אותו באופן חשאי לפגישות באומן, וכבר אז מבטיח לאיראן מחוות לפני מסע ומתן. מה המחוות? הסרת הסנקציות, הכרה בזכות של איראן להשאיר אורניום, ולתת לה להשאיר אורניום בגובה של 5%. זה קורה עוד הרבה הרבה לפני שבכלל ב-2013 מתחיל המסע ומתן להסכם. התחושה שלי היא תחושה של דז'וו. איראן בעצם מנסה להוביל בדיוק לאותו מקום, עם אותם אנשים בממשל האמריקני. נתאר, בצד המשפטי, יכול להיות שארצות הברית, או באיזה צד, רוצה לחזור להסכם הזה בגדר... מה שנקרא לקנות שקט, כי המזרח התיכון קצת השתנה עכשיו. אני לא יודע, תראה, השאלה בסוף זה ביידן. השאלה היא לאן הוא ילך ומה הוא רוצה לעשות, האם הוא יהיה כמו קודמו. אני חושב שכרגע... קודמו לא טראמפ. הוא היה קודמו גם. לא, קודמו למפלגה כמובן. כן, קודמו למפלגה. אובמה. בדיוק, אובמה. אני כרגע מתרשם, וזה אני אומר בזהירות, שהוא לא כמו אובמה, אבל אנחנו רק בהתחלה... באיזה בית, אתה רואה הבדל. תראה, קודם כל, הוא בכלל לא נכנס פה לעניינים. אנשים כמו סוזן רייס, אנשים כמו ג'ון קרי, יכל למנות קודם כל את שני הדמויות האלה שוב, לא מינה, יכל למנות... סליבן הוא יותר משמעותי. אבל ג'ק סליבן היה... ג'ק סליבן היה מוציא והמביא. איראן, בדיוק. היום הוא היועץ לביטחון לאומי. אנחנו צריכים לחכות לראות איך ביידן מגיב. אירופה אומרת, איראן אומרת, הכל טוב. בסוף השאלה היא ביידן. אתה יודע מה ביידן עושה? ביידן לא מגיב. איראן יורה על שגרירות ארצות הברית בעיראק, וביידן לא מגיב. החות'ים מאיימים בתימן מול הסעודים, וביידן לא מגיב. זה בדיוק כמו האסטרטגיה שהיה של אובמה, שבהתחלה הוא לא הגיב ולא הגיב ולא הגיב, והיא תגובה בדיוק כמוה כתגובה. גיל, המזרח התיכון כבר שונה. זאת אומרת, בימי אובמה היה מזרח תיכון שהיינו לבד בו, בודדים. אנחנו היום במזרח תיכון אחר, 4 הסכמי השלום עם המדינות, עם האמירויות, עם מרוקו, עם המצרים. יש איזשהו ציר, ואנחנו יודעים שלמרות שיהיה לנו הסכם עם הסעודים, אנחנו והסעודים מאוימים בערך אותו דבר על ידי האיראנים. השינוי הזה יכול להיות שבעצם אולי לא יצטרכו את המעצמות, אולי לא יצטרכו את האמריקאים, וכמו שאמר נתניהו, אם נצטרך לפעול, אז נפעל? אני לא חושב שאפשר עדיין בלי המעצמות, אני לא חושב שאפשר בלי האמריקאים. האיראנים הכי קרובים היום מאי פעם... אתה אומר שישראל לא יכולה לפעול באיראן, גם אם נרגיש מאוימים? היא לא צריכה. אני רוצה להגיד משהו. האיראנים הכי קרובים היום ליעד שלהם מאי פעם, וזה אחרי השנים דווקא של טראמפ. שנורא שמחנו שהוא לטובתנו ואין הסכם והוא שבר את הכלים, האיראנים רק התקרבו ליעד שלהם ולא הפוך. עכשיו, אם זה מה שהולך לקרות... זה כבר היה בתוך גם, ההסכם. שנייה. והם גם יבססו את המקום שלהם. עכשיו, בתוך המדינות האויבות שלנו, באזור שלנו, ואם הם יגיעו ויממנו את הטרור בלבנון, באיראן... אם הם יממנו, הם לא מממנים. האיראנים קרובים? הם לא מממנים עד עכשיו, סליחה, בלבנון, בעיראק, בעזה. הם לא ביססו
את עצמם. חיזבאללה זה לא שלוחה של איראן? פרוקסי שלם. נו באמת, כל האסטרטגיה של איראן, הרי זה זרועות התמנון. שהם עושים את זה, הם עושים את זה יותר מוסס. אבל באמת, גיל, זה... הם יגיעו גם לעזה, ואני רוצה להגיד דבר אחד. גיל, זה פשוט לא נכון. רגע, אני רוצה לענות לך למה שאמרת. אני רוצה לענות לך במילים שלך. אני רוצה לשאול אותך תכף, אבל... אני רוצה לענות לך במילים שלך. הכל אישי והכל פוליטי. ומה שביבי צריך לעשות זה להתקרב לביידן ולא להיות ברוגז איתו עכשיו, כי ביידן בסופו של דבר אנחנו יודעים... טוב, לא התקשר. אתה יכול גם לשלם במחיר כבד בהתקרבות הזו לאובמה. אובמה בעצם באיזשהו מקום הפקיר אותנו, אנחנו מכירים את ההסכם. מה שאנחנו צריכים זה שיהיו סנקציות ושיהיה פיקוח ושיהיו הסכמים. הסכמים אבל עם פיקוח, זאת אומרת לא מעניין אותי הסכם כהסכם, כמו שלא מעניין אותי סגר אם אין אכיפה. לא, אבל זה לא רק הפיקוח, זה מה ההסכם, תראה, בהסכם... אני רוצה אבל לכוון אותך לעוד נקודה, כי אין לנו הרבה זמן. יכול להיות שאנחנו נשלם, אנחנו קרי ישראל, את מחיר ההתקרבות עם האיראנים, בכל מיני ויתורים שהם מבטרו להם על המזרח התיכון, נגיד, האחזות בסוריה, עם החות'ים, כמו שהזכרת, עם החיזבאללה, יכול להיות שההסכם הזה יבוא על חשבוננו? אז אני אומרת, לגבי זרועות התמנון, זרועות התמנון של איראן נמצאות בכל אסטרטגיה מספר אחת של איראן. מטריה גרעינית שמאפשרת לה את האימפריאליזם האיראני. האימפריאליזם האיראני קיים. ובזה אגב ממשלת ישראל נלחמת, הקשרים באפריקה וכל שאר הדברים שהיא עושה. זה דבר אחד. הדבר השני, הסכם הגרעין מעולם לא קוים. עזוב שהסכם הגרעין, איראן היא המדינה היחידה בעולם, שיש הסכם שאומר לה שהיא יכולה להיות מדינת גרעין תוך 10 שנים. כמה אירופה תשפיע גיל? אף מדינה אחרת בעולם לא קיבלה את זה. בסוף ארצות הברית, למרות שהיא בזמן מוזר ארצות הברית, היא לא ארצות הברית שהייתה, בלי קשר אפילו לביידן, היא ארצות הברית שחטפה מעלומה בתקופה האחרונה. בסוף עדיין ארצות הברית זה ארצות הברית, בטח ביחס לאיראן. יש פה משחק, גם הסינים, גם הרוסים. אומנם הרוסים הם איזה מעצמה צבאית חזקה, אבל מבחינת כלכלה ותמ"ג הם כמו איטליה כמעט. סוכנות הידיעות AP פרסמה תמונות שאנחנו מרחיבים את מפעלי הטקסטיל שלנו בדרום. אתה יודע, מי יודע... מה, הולכים לייצר חולצות או מה, חליפות? כן. באמת ראיתי חוסר בחליפות. סירים. של סולטם. חברים, אנחנו נמשיך מיד לאחר פרסומות. עוד פעם, פרסומות. האמת שמהבוקר אני הולך עם איזה גוש כזה בגרון. אני רוצה להשמיע לכם קטע ששמעתי היום בגלי צהל. יש לנו את זה, כן? אודי סגל וקרן מרציאנו מראיינים את ראש עיריית ירוחם, ותשמעו מה שהיא אומרת להם על הסתות של אלה שהזינו, וגם של המרואיינים, של המראיינים, נופלות. תקשיבו. אנחנו בבוקר זה כבר אדומים, לצערי שרשרת הדבקה שהחלה בגלל גננת שסרבה להתחסן והדביקה עשרות, גם ילדים בתוך הגן שלה, גם ילדים אחרים ואת ההורים שלהם. רגע, את רוצה להגיד לי שאתם עברתם צבע והפכתם להיות אדומים, לפי מה שאני מבינה אתם מאוד אדומים עכשיו, בגלל אירוע הדבקה אחד, בגלל נדבקת אחת שעבדה עם הרבה, עם גננת? כשבוחנים את קצב ההדבקה, שלא יש את ההשפעה הגדולה ביותר על הנוסחה, אנחנו רואים שהאירוע הזה, הוא היה האירוע שהביא לעלייה בנתונים שלנו. אנחנו היינו ירוקים ממש עד שבוע שעבר. פתחנו יום אחרי הסגר את כל מערכת החינוך. אז זה ממש כאילו מי ירוק לאדום בגלל אירוע אחד? אירוע אחד מרכזי שכאמור, השרשור שלו הוא שרשור מאוד גדול. ביישוב קטן יש לזה השפעה. אני שמעתי את זה ופשוט נדהמתי, גננת אחת, ואז נזכרתי בציוצים, בחלק מהציוצים, אם אפשר להראות, ציוץ אחד של הגברת שאשא ביטון, חברת הכנסת שאשא ביטון. הנה, שאשא ביטון, חברת הכנסת שאשא ביטון, לטל שלב, בבחירות אישיות. אנחנו במדרון חלקלק של תחושה של רצון לשלוט בחיים של אנשים כמו משטר צבאי, עוצר, אזיק אלקטרוני, העברת מידע רפואי, הגבלת כניסה ותנועה של אנשים שלא התחסנו. נתניהו יוצר שתי מדינות של מחוסנים ושל לא מחוסנים. ואני נזכר באלי אבידר מישראל ביתנו, ואני נזכר בכל אלה שצועקים לפתוח, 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 את בני גן שעושה פריטטי, את היועץ המשפטי לממשלה שנועל את הממשלה, ובא כמו הילד הקטן שצועק המלך הוא עירום, בא טל ראש העיר של ירוחם, ואומרת, הנה, גננת אחת,
סרבה להתחסן, ותראה מה קרה, נתאל. הפריטטי והיועץ המשפטי. לא, היא אומרת, נתניהו מפריד פה שתי מדינות, מדינת מחוסנים, מדינת לא מחוסנים. אני מעדיף את זה על מדינה אחת חולה. מדינה אחת אדומה, בוא נאמר ככה בדיוק. מדינה אחת אדומה, כן. אנחנו רואים את המחיר הזה של לא מחוסנים. אין מה לעשות, מדינת ישראל צריכה להפעיל כוח. כמובן, צריך להרים פה את תמרור האזהרה, שהפעלת כוח גדולה של המדינה לא תישאר איתנו אחרי הקורונה. בזה אני מסכים, צריך להיזהר. מישהו באמת חושב... ואם הקורונה נשארת כמה שנים, צריך להיות משטר צבאי אולי? לא... בוא נעשה משטר צבאי. מי שדיבר על משטר צבאי זה דמגוגיה, אבל... לא, מה שאתה אומר זה משטר צבאי. לא, אבל תראה, אם אני... במלחמת העולם השנייה... לא, לא, למה חיסון כמו חיסון פוליו? נמשכה כמה שנים, בריטניה הייתה במשטר צבאי כמה שנים. אבל סליחה, שיש מגפה ויש משבר בין חיסונים שהם חובה וחיסונים אחרים שהם לא. לא כל דבר הוא משטר צבאי ולא כל דבר הוא קצר דמוקרטיה. גיל, אתה שולח את הילד שלך אחרי מה ששמעת עכשיו לבית הספר, או שאתה מסתכל על האירוע הזה, ואתה מסתכל על הנבחרי ציבור, ואתה בא ואומר, רק רגע, אני אשלח את הילד, אנחנו יודעים שיש היום עשרות ילדים, עשרות צעירים, חולים בבתי חולים, חלקם במצב קריטי, זאת אומרת, רק רגע, אני כן בעד משטר צבאי, מה שאתה קורא לו משטר צבאי. אני לא קורא לו משטר צבאי, אני אומר לו משטר מציל חיים. אז אני מאנשים שעומדים בראש המדינה, היום אם זה ראש הממשלה הנוכחי או זה שיהיה, או אחרים שיהיו בממשלה הבאה, אני מצפה שיהיו כללים ברורים, שיהיו סנקציות חיוביות לאלה שמתחסנים. יש? זה חייב, לא, אם היו כללים ברורים, אם היו כללים ברורים, לא היה כאוס, ולא היה חוסר. אתה מקבל את מה שאמרה, כולל הנושא, כולל הנושא של שדה התעופה. אם היו בדיקות. שדה התעופה זה נקודה מעולה. אם היו בדיקות. אחד נכנס בתוך השני, לא מקשיבים. אם היו בדיקות. כן. והייתה אכיפה, כמובן שהמצב היה שונה. גיל, אתה יודע למה אין פשוט. שהיועץ המשפטי לממשלה, הוא זה שמנע, את הבדיקות בכניסה לארץ. כן. רז נזרי התראיין אצלי ואמר, אנחנו לא מנענו בדיקות בחוץ לארץ, אבל בארץ אי אפשר להכניס. אפשר, זה משטר צבאי. בוא, יועצים המשפטיים במשך תקופה ארוכה, ואתה שואל אותי, אני אחזור לעניין, אני לא שולל שהיו גם מניעים אחרים, לאו דווקא כאלה ואחרים, כי כשהיועץ המשפטי ממלמל, לא תמיד אני מבין מה הוא אומר, נכון? תראה, מה זה מנעימה? יש, אתה חושד שלמישהו שאינטרס להגביר פה את התחלואה? לא יודע, כן, אבל לעשות כאוס, כן. תראה, למה לא? אי אפשר להגיד. קודם כל, למה הוא לא כתב חוות דעת כתובה? אם אתה לא יודע, אז קודם כל אל תגיד. אז אני... מה, אתה רומז שפקידים במדינת ישראל רוצים להגביר פה את התחלואה? אני לא יודע למה, אני, כשאני שומע שיש נעילות, ואני הנה נעלתי אותו, וכשאני שומע שבמשך שנה אין מתווה לקורונה, שבעצם מי שאמור לקבל את ההחלטה בא ומסתכל ואומר, אוקיי, יש לי מתווה כזה, אני צריך לקבל החלטה כזו, אלא באים ואומרים, אנחנו אוסרים עליכם לעשות את הבדיקות, אז אתה יודע מה, אתה רוצה שאני אגיד לך משהו? אני, בני גנץ, בעיניי יש לו שיקולים פוליטיים בהחלטות שלו. בעיניי. בסדר, הוא לא במשרד המשפטים. הוא לא, הוא השר המשפטים. בסדר, הוא לא מהפקידים שמקבלים את ההחלטות המשפטיות, שבסוף עליהם אתה מדבר. אנחנו יכולים להצביע על כשלים. אני גם יודע להצביע. היום פקודת בריאות העם, זה כבר נעשה ב-2018-2019 לגבי החצבת, רופא מחוזי יכול להרחיק לא מחוסנים מבתי הספר. זה אפשר. הביקורת שלי, למה צריך עכשיו חקיקה? זה... זו ביקורת שעניינית, אבל לבוא ולומר על איזה שהם אינטרסים, שהם אינטרסים אפלים כאלה, בעיניי זה לא במקום. מצערת, הבעיה היא שאנשים מחזיקים את החבל משני קצותיו. מצד אחד אומרת שאשא ביטון זה משטר צבאי, מצד שני, ראש המפלגה שלה, זאת שהיא רוצה להיות ממלאת מקום ראש הממשלה שלו, סופר מתים. אתם אומרים על זה שסוגרים את נדבג, שרוצים לעשות פה... לא סנקציות, לא חובת חיסונים בחוק, אלא לעודד אנשים להתחסן, להעביר את המידע לרשויות מקומיות. אתם קוראים לזה תרצמי. גיל, קח את זה לפוליטיקה, למערכת הבחירות הזאת. אתם מסרבים לבדיקת חובה בשדה התעופה. אתם מסרבים למלונית, אומרים שזה מחדל. כלומר, מסרבים לצמיד אלקטרוני, מסרבים לכל פעולה שצעצור פה תמותה, ועדיין הולכים וסופרים את המתים. כמה עזוב בעצם? כמה עזוב בעצם יכול להיות פה? איזה המצאה. אבל גיל, זאת אלטרנטיבה, זה לא חובה. גיל, בוא קח אותנו, איך זה משפיע על מערכת הבחירות? בוא נגיד, בצוותי ההסברה שלכם, ואתה יועץ אסטרטגי,
מה האסטרטגית זה עושה לבחירות, כל הציוצים של שאשא ביטון, האמירות שלה, הדברים ששמענו מראש עיריית ירוחם, מה זה עושה? תראה, קודם כל זה מעניין, כי אני רואה אפילו פה סביב השולחן הזה, בסוף הדברים האלה מחזקים בדרך כלל כל אחד את, את הקהל שלו. זאת אומרת, הקהל מתחזק, כמו שפעם היה סטיקרים על המכוניות, זה לא היה באמת משכנע את הקהל, אבל אנשים היו רואים איזושהי תנופה, איזושהי... ברוב המדרת מלך ומתקרבים לזה. בדיוק. מה שאני חושב זה שאם אנחנו היום אפילו פחות מחודש כבר לקראת הבחירות, עכשיו מתחיל תהליך של חזרה הביתה, של הצטמצמות, התכנסות, בדיוק. זאת אומרת, עד עכשיו זה היה מפלגה הזאת חדשה, וזאת חדשה, וזאת חדשה, וזאת חדשה, ואנחנו גם בתקופה כזאת משוגעת, בטח בשנה, שנה וחצי האחרונות, שכל הזמן מחפשים משיכים חדשים. ודווקא אני מאמין שמעכשיו, עד עכשיו זה עוד היה ככה, באמת הסתכלויות וסקרנות לראות מה הולך, אני חושב שאנחנו מתחילים עכשיו תהליך של התכנסות, שכל אחד יחשוב עם עצמו, הוא רואה את האופציות החדשות, ויותר ויותר אנשים יחפשו את הבית שלהם, יותר התכנס, ויותר אנשים... מה התכנס בעניין הזה לגבי מפלגת העבודה? מה האסטרטגיה שלכם להחזיר אנשים הביתה סביב הקורונה? תראה, קודם כל, דווקא בנושא מפלגת העבודה זה הכי פשוט, בגלל שבאמת יש את הבית הזה שנקרא מפלגת העבודה, יש את הקהל ואת הקהל הפוטנציאלי של אנשים שבשנים האחרונות לא הזדהו עם הבית הזה, לא הזדהו עם המסרים, נטשו, עזבו, לא הצביעו, היה קשה להם להצביע. אני חושב שדווקא מפלגת העבודה, שאני מסתכל על המפה הפוליטית, היא הכי מעניינת היום, כי זה יושבת ראש חדשה, דור חדש, צעירה יותר, רשימה חדשה, חוץ משניים שיש להם ניסיון. איך זה גורם לאנשים לחזור הביתה? זה בדיוק השאלה, איך הקורונה נותנת לכם? כל כך שינתה את פניה. ואני רוצה עוד נושא אחד להספיק, אז בוא נסיים איתו. ואיך אנשים יחזרו הביתה לפי הרציונל שלך? כי מפלגת העבודה זה בית. זה לא מפלגה, מפלגת אווירה... אבל אמרת שהיא שינתה את פניה, יושבת שם... היא שינתה את פניה, אבל זה מותג. אבל זה מותג. בניגוד לקדימה, אם היו קמים עכשיו עוד פעם, או בניגוד ל... נכון, היא לא אופנתי. גם כחול לבן היא מפלגה חדשה, ולכן... אבל היא אווירה. מפלגת אווירה, כמה בשנייה נופלת בשנייה. אבל אני רוצה להספיק עוד נושא אחד. הכשלים בתיקי נתניהו ראינו, לפחות לפי ההבנה שלי, שלמרות המאמץ נתאל הגדול של הפרקליטות, להכיל את המשפט עוד לפני הבחירות, להעיד את העדים, להביא את ליאת בן ארי, השופטים הבינו שהיו פה כשלים, הם אפילו ביקורת, איך אומרים, לא עדינה על הפרקליטות, 25 פרקליטים ישבו והביאו תחת ידם תוצר כל כך קלוקל, הכשלים האלה, לאיפה מביאים? תראה, קודם כל, סנגורי נתניהו מסיימים את ההליכים המקדמיים, שיש להם, אומנם, לא הישגים אסטרטגיים, אבל יש להם בכל זאת שני איקסים על הקנה, אני אקרא לזה, אחד זה הוראת השופטים לתקן את כתב האישום, וגם הקביעה הזאת היא על פגם בהתנהלות היועמ"ש. אבל צריך לשים לב, השופטים מכנים את זה פגם פרוצדורלי, ותשימו לב, אני אמרתי לכם, אפשר לחזור להקלטה של התוכנית הקודמת, שהשופטים ישאירו את זה להמשך, לאחת הדין הסופית. וזה למה? בגלל שהשופטים לא השתכנעו שהייתה כאן חריגה מחוק היסוד. הם גם לא אומרים שלא, אבל הם אומרים, אנחנו לא יכולים עכשיו לפסול. העסק הזה גדול עליהם. לא, או שזה גדול עליהם, או שגדול היה על הסנגורים להוכיח את זה, אבל מה שהם אומרים, אנחנו נקבע בסוף, באחרת הדין, מה הייתה המשמעות. אני פה יש לי, אני אומר את זה לעניות דעתי, אני פה יש לי ביקורת על השופטים. אני חושב, התפיסה הזאת לא מקובלת היום במשפט הפלילי הישראלי, אבל לקיים משפט זוטה, מאחר ואנחנו מדברים, כוונה, משפט קטן מקדים על העניין הזה, מאחר שאנחנו מדברים בסוף על טענות, על הפרה של חוק יסוד, אז במקום להמתין עם זה להכרעת הדין, בוא, הכרעת הדין בסוף, שאנחנו ממתינים לשם, המשמעות היא שלא ייפסלו פעולות חקירה. כי בסוף אתה לא... כבר שמעתם את הכל. אתה, כן, לא, לבוא, לקיים משפט זוטה מקדים על העניין הזה, לנקות או לא לנקות את זה, ולהמשיך הלאה. שלוש מערכות בחירות ומשפט נתניהו, מאז הצגת כתב החשדות, היה הנושא המרכזי הבוער, יש איזו תחושה שיפסנו אותו, ושוב פעם אני חוזר לך כיועץ אסטרטגי, ושל מישהו שבצד השמאלי של המפה, מאפסנים את תיקי נתניהו בקמפיין הזה?
תשמע עוד פעם, בגלל הקצב, בגלל הקצב של הדברים, זה כבר ממש... התרגלנו לזה שיש לנו ראש ממשלה עם כתב אישום ושלושה סעיפים חמורים. או התרגלנו לכך שיש יועץ משפטי עם כשלים כל כך גדלים בתיק, ועם פרקליטות שלא נהנית מאמון הציבור, ועם מערכת משפט ישראלית שסובלת מאובדן אמון, אפילו על פי הסקרים הכי מטיבים שלהם, של המכון הישראלי לדמוקרטיה. נכון. גם זה צד שני. נכון. אגב, אמון הציבור בממשלה, בירידה בהכל. לא, הכנסת גם... בממשלה עם שיעורי אמון אפילו נמוכים יותר. נכון. אבל, זה, אבל הם עומדים לבחירה. אז, הם עומדים לבחירה. אחרים ממונים לכל החיים. ואיך אמר השבוע השופט דנצינגר בתוכנית בערוץ אחד, לא יודע אם ראית אותו? כן. מה, אנחנו ניתן לחוק שעבר במקריות את המעמד שלו? אני שמעתי דנציגר, את השופט דנציגר, ולא האמנתי שמה שאומר, אני מציע לכל אחד, אני מתכוון להשמיע את זה בשבוע הבא. לא, ואיך אתה חושב שעדיין האמון, קודם כל, יש משבר אמון במערכת המשפט, במערכת אכיפת החוק, ברור. לפני שלוש שנים אמרו. איך אתה מסביר שהאמון עוד יותר נמוך, עם כל הכשלים, כי מערכת פוליטית, מערכת פוליטית מטיבה, היא חובטים בה כל היום, כל המערכת התקשורתית, יש מערכות שבמשך שנים הגנו עליהן. אז עכשיו אני מבטיח לך שמערכת המשפט בקצב הזה, עוד שלוש שנים תהיה פחות מהמערכת. אתה אומר, תן לי לטפל בזה. אני מטפל בזה כמו שאתה הגעת. ראשית, המערכת הפוליטית מאוד נחלשה, ובוודאי שהכנסת מאוד נחלשה, לא רק בגלל כל מה שקורה שהממשלה היא כל כך דומיננטית, אלא בגלל שמערכת המשפט נוגסת ונוגסת ממעמדה של הכנסת. אז הכנסת איבדה ממעמדה. החוקי הכנסת איבדו ממעמדם. חצי דקה יש לנו לסיום, 10 שניות לכל אחד מכם, לסכם. טוב, שוב, אני חוזר לנושא של החיסונים. פורים, רווח והצלה ליהודים, זה רק חיסונים. רוצים. נורא מעניין אם בדרך הבית היו משטרות עכשיו. אני אסכם גם עם החיסונים. מעל 90% כבר בני 50 פלוס התחסנו. כמחצית מאוכלוסיית מדינת ישראל כבר יש לה חיסון ראשון, ובקרוב גם תהיה לה חיסון שני. זאת חיסון. הדרך היחידה בכל העולם לצאת מן הקורונה. אני אלך עם המשפט שלך, הרווח והצלה יעמדו ליהודים ממקום אחר, בשני מקומות, אחד לגבי האיראנים, אני לא סומך על האמריקאים, שתיים, רווח והצלה יעמדו ליהודים במדינת ישראל, ממערכת המשפט לנתניהו לא יהיה דין צדק בבית המשפט, אמרה את זה רות גביזון, אני נוטה להאמין לכך, לנתניהו לא יהיה רווח והצלה מבית המשפט, צריך שיבוא ממקום אחר, חג שמח לכולם, תודה שהייתם איתנו, שבוע הבא, נהיה פה עוד פעם אחת, אני מבין שהלסתות זזו, זו האמונה. חג שמח. חג שמח. חג שמח.